קרני בורים יקרים, אתם זוכרים את התחרות שעשינו, את הפעילות שעשינו באינסטגרם, טיק טוק, בקבוצה של קרני בורים, קרני בורים צוענים ביחד? הגיע הזמן לממש את הפרס, הזוכים שלנו שם מחכים לנו. אז את כל הבשרים הזמנתי משופרסל אונליין, זה הגיע אליי כאן. עכשיו הגיע הזמן לפנק אותם, כל הבשרים האלו, ומנגל גז חדש. יש עוד אחד בדרך, ויש גם את הגריל, עכשיו אני מביא. אני מקווה שאתם רעבות. אתם יודעים איך הזמנתי את כל הבשר? כמה קליקים, בואו אני אראה לכם. בחרתי להם שייטל, נתח קצבים, אנטריקוט על העצם ואנטריקוט רגיל. רואים את הטריות. טוב, אז יש לנו פה הרבה מאוד בשר. תאכלו לנו בהצלחה. קודם כל, הצורת ואקום הזו, זה נקרא סקין, מבחינה מקצועית זה מראה לנו יותר את הנתחים מאשר את העטיפה. יש לנו פה גם אחלה המבורגרים שמכינים. איזה כיף. הבנות בינתיים שותות יין, הכינו לי גם כוס, כמו שראיתם. אני אתפל להם את הגריל. טוב, יש לנו פה את המרגז, בואו נראה מה הטעם שלי. איזה חום. קצת שונה ממה שאתם מכירים ואתם חייבים לטעום את זה. אפטר טסט, חריף, חרפרף, ביס ככה מלמעלה. כל השומן שראיתם למס, יש קראסט מושלם. ביס קטן. שייטל, מרגישים את הטעם בגז. אין יותר כיף, מסטייק, ככה שמגיע עד אליכם, שופרסל אונליין.